שלום לכולם, ברוכים הבאים לסרטון נוסף, והיום אני רוצה לדבר על פרוטוקול DHCP. אז בואו נתחיל קדימה. אז קודם כל, דבר ראשון, בואו נבין מה זה בעצם DHCP. אז הקיצור של DHCP בעצם אומר לנו Dynamic Host Configuration Protocol. DHCP הוא בעצם פרוטוקול רשת המאפשר הקצאה אוטומטית של כתובות IP למחשבים ומכשירים ברשת. אוקיי? במקום להגדיר כתובת IP באופן ידני לכל מכשיר DHCP, מנהל זאת באופן אוטומטי. זאת אומרת, ראינו בפרויקט, מי ששם לב, שהיו צריכים להגדיר כתובות IP למכשירים, כן? אנחנו הרי יודעים, זוכרים, למדנו שלכל מכשיר, כל מכשיר ברשת יש לו כתובת IP. בין אם הוא ראוטר, בין אם הוא סתם PC רגיל, יש לו כתובת IP מסוימת. הכתובת יכולה להיות פרטית, כמו 192.168.10.1, ויכולה להיות גם ציבורית, כמו למשל כתובת כמו 120.123, אוקיי? אז למשל למחשבים יש כתובת IP, לטלפונים יש כתובת IP, לראוטרים יש כתובת IP, כל דבר יש לו כתובת IP. עכשיו, כשאני רוצה ליצור רשת של כמה מכשירים, וזה יכול להיות 5 מכשירים, וזה גם יכול להיות 100 מכשירים, אני צריך לדעת לתאם ביניהם. למה? כי אם יהיו לי באותה רשת, נגיד לצייר פה איזשהו ראוטר, אוקיי? ולראוטר הזה מתחבר מחשב א' ומחשב ב', אוקיי? ומחשב ג'. נניח ולמחשב א' נתתי כתובת IP של 192.168.10.1, ולמחשב ג' נתתי כתובת של 2, ולב' נתתי 3. אוקיי? עכשיו, קודם כל יש לי שם רשת מסוים, סאבנט מאסק כלשהו, מסכת רשת שאני צריך לעקוב אחריה. זה דבר ראשון שאני צריך לזכור אותו. נניח, ואחרי כמה זמן אני רוצה להוסיף עוד מכשיר, אוקיי? עכשיו, האם אני בכלל זוכר מה היו הכתובות בשאר המכשירים, מה היה מסכת רשת? עבר מלא זמן, אם לא כתבתי את זה, אם לא דאגתי לזכור את זה, אני אשכח את זה, וברגע שאני אגיע למחשב ד' שעכשיו הוספתי, אני יכול בטעות לתת לו, אולי אני אזכור את המסכת רשת, אבל בטעות אני פתאום אכניס לו את IP 1. עכשיו שימו לב, יש כפילות ב-IP, ואסור שדבר כזה יקרה, אוקיי? עכשיו נכון, אנחנו יכולים להגדיר כתובת IP באופן סטטי, זה קיים, זה אפשרי. אבל אנשים שלא מבינים מה זה כתובת IP, שלא למדו רשתות, שלא יודעים איך להתעסק בזה, סתם בן אדם רגיל, פשוט, שקונה מחשב, שמגיע אליו טכנאי, מחבר לו את המחשב לראוטר, אוקיי? פתאום עכשיו צריך להגדיר כתובת IP. הבן אדם הזה לא יודע להתעסק בדברים האלו. אוקיי, נכון שיש לו טכנאי וזה, אך עדיין זה עבודה מסובכת מדי. בשביל זה המציאו את הפרוטוקול DHCP, שהמטרה שלו היא לחלק כתובות IP באופן אוטומטי. אתה מגדיר לו הגדרות מאוד מאוד בסיסיות, דברים מאוד דיפולטיביים, אוקיי? ואז מה שקורה, הפרוטוקול יודע לחלק לכל המכשירים ברשת כתובת IP משלה, בעצם לדאוג שהסאבנט מאסק הוא שווה בכולם, ושלכולם יש אותה רשת, ושאין כפילויות מבחינת מכשירים, ושהכל מסודר באופן ממש עקבי, אוקיי? וככה אנחנו לא צריכים להתעסק בזה. בשביל זה קיים פרוטוקול DHCP. אז נמשיך. אז שוב, למה צריך DHCP? ניהול יעיל של כתובות IP ברשת, חיסכון בזמן, מניעת טעויות אנוש, מניעת התנגשות בכתובות IP, וניהול מרכזי של הגדרות הרשת. כל הדברים האלו הם הסיבה למה אנחנו צריכים DHCP. עד כאן הבנו. עכשיו בואו נבין יותר איך עובד הפרוטוקול. אוקיי, אז בעצם הפרוטוקול עובד לפי תהליך שנקרא דורה. ודורה זה אומר Discovery, Offer, Request ו-Acknowledgement. אוקיי, זה תהליך ההקצאה של כתובות IP באמצעות פרוטוקול DHCP. אז בואו נצייר איזושהי סיטואציה. נניח ויש לנו רשת מסוימת. אוקיי, הנה הראוטר של הרשת הזאת. יש לו פה קרניים, כמובן הוא יודע לחלק את הכתובות. יש לו בתוך הראוטר רכיב DHCP, בעצם שימו לב שראוטרים ביתיים, נתבים ביתיים, מכילים בתוכם איזשהו רכיב DHCP, שרת DHCP, הרי זה שרת שלם, כמו שלמדנו בסיסקו. נכון, יכול להיות לנו ממש שרת שהוא DHCP מפני עצמו, אבל בדרך כלל בימינו זה מגיע בתוך ראוטר פשוט שיש לנו בבית. אם אנחנו מדברים פה על חברות ענק שיש להם חוות שרתים ודברים כאלה ויש להם הרבה מכשירים, אני לא יודע אם שרת DHCP ביתי יספיק, אולי הם יצטרכו באמת משהו יותר גדול.
אז נניח יש לנו פה ראוטר, והראוטר הזה מחובר לכל מיני מכשירים, כן? והנה עוד מכשיר, אוקיי? אפילו יש לנו כאן איזשהו מכשיר וי-פיי כלשהו, כמו למשל איזשהו, נצייר את זה ב-W שנדע שזה וי-פיי, אולי איזה טלפון, לא יודע, הנה הוא מחובר כזה בגלי רדיו, בסדר? ונניח אנחנו רוצים להתחבר לרשת ראוטר. עכשיו זה יכול להיות שאנחנו רוצים לחבר לראוטר עוד מכשיר, עוד מחשב, אוקיי? או שאנחנו אפילו רוצים להתחבר לווי-פיי של הראוטר, כן? נגיד ויש לו פה איזשהו access point, כמו שראינו בפרויקט, access point כזה, ואנחנו רוצים להתחבר עם הטלפון שלנו, עם המחשב נייד, כל מיני דברים כאלה, אוקיי? אז עכשיו, מה קורה שם? אוקיי, אני עכשיו מגיע, אין לי כתובת IP ברשת, הרי למדנו שיש כתובות IP פרטיים ויש כתובת IP שהיא לא פרטית אלא שהיא ציבורית. אז בסדר, לראוטר יש כתובת ציבורית, קבענו אותה אנחנו, אוקיי, מעולה. עכשיו אני רוצה להתחבר לרשת, אני צריך כתובת IP פנימית של הרשת הזאת עם הסאבנט מאסק והכל מסודר, הרי זה לא משהו שיכול להיות קבוע, אוקיי? אז מה קורה עכשיו? אז השלב הראשון הוא גילוי. דבר ראשון, אני מתגלה בפני הרשת. השני זה הצעה, השלישי בקשה, והאחרון זה אישור. עכשיו אני רוצה שאנחנו נעבור פה על שלב ונראה מה כל שלב אחראי לעשות. אז קודם כל, השלב הראשון הוא גילוי, אוקיי? המחשב החדש משדר הודעת DHCP Discover. ההודעה נשלחת בשידור רחב, ברודקאסט לכל הרשת. המטרה מציאת שרת DHCP זמין. אז בואו שוב נצייר לנו פה את הציור של ראוטר, אוקיי? ואנחנו רוצים להתחבר, יש לו פה access point, אוקיי? הנה, ואני רוצה להתחבר עם הטלפון שלי או מחשב נייד ל-access point הזאתי, אוקיי? ואני צריך לקבל כתובת IP עכשיו. נניח וזה איזשהו מחשב נייד, אוקיי? ואני רוצה עכשיו להתחבר ל-access point הזאתי, אבל אני צריך כתובת IP. אני צריך בעצם לקבל כתובת, גם אם זה access point כמובן. אז התקשורת עוברת דרך ה-access point כמובן, יש לי פה רכיב DHCP שעוזר לי, מספק לי את מה שאני צריך. אז השלב הראשון, אני בעצם נמצא בתוך רשת מסוימת. את זה אני יודע. אבל אני לא יודע מה הכתובת של הראוטר. הרי אמרנו שלראוטר יש כתובת, יכול להיות נקודה 1, יכול להיות נקודה 254. זה לא משהו שהוא קבוע, זה לא סטנדרט שכל הראוטרים הם נקודה 1 בסוף, זה יכול להיות גם משהו אחר, אנחנו לא יודעים את זה, אוקיי? אז כרגע יכול להיות שיש עוד מכשירים ברשת, אנחנו גם לא יודעים, אולי מחובר פה עוד משהו בווי-פיי, אולי משהו מחובר פה דרך הראוטר בכבל, אנחנו לא מסוגלים לדעת את זה, כי המכשיר לא יודע. אז מה שהוא עושה, הוא שולח הודעת ברודקאסט לכל המכשירים ברשת, כולם מקבלים את ההודעה. הרי למדנו שיש כתובת ברודקאסט. כתובת ברודקאסט זה כתובת שבעצם אם אני משתמש בה, אני שולח הודעה לכל המכשירים ברשת. הקטע בברודקאסט, שכשאני שולח הודעת ברודקאסט, רק המכשיר שאליו נוגעת ההודעה הוא זה שיחזיר תשובה בסוף, אוקיי? אותו דבר לגבי DHCP Discover. כשאני שולח הודעה כזאת בברודקאסט, מה שקורה זה שרק המטרה, רק מי שאני באמת מחפש, הוא זה שיחזיר תשובה. אז אם אני מחפש את ה-Default Gateway, את הראוטר, אז הראוטר יודע, שלחו לי DHCP Request, אני יודע שזה קשור אליי, אני אחזיר תשובה למכשיר. עכשיו, מי זה המכשיר? איך הוא יודע לזהות אותו? למכשיר, כשההודעה נשלחת, אז הכתובת IP source, כשיש, תהיה 0000, זה כתובת IP source שהיא דיפולטיבית, שכשמכשיר מתחבר לרשת פעם ראשונה, זו הכתובת שהוא יהיה איתה. זה מה שהוא שולח איתו, את ההודעה. אוקיי? אז המחשב, הראוטר בעצם יודע להגיע ל-PC בעזרת אותה כתובת, לפי מה שאני מניח. אז ככה מצאנו את המכשיר, ככה מתבצעת התקשורת. השלב הבא הוא offer, הצעה, אוקיי? עכשיו, אחרי שמצאנו את המכשיר, הראוטר יודע, יש פה מכשיר חדש, עכשיו ה-DHCP צריך לשלוח הצעה למחשב שלנו, שרוצה להתחבר, אוקיי? אז ההצעה הזאת, מה שהיא כוללת זה כתובת IP פנויה, זמן הסחירות, מסכת רשת ושאר ברירת מחדל. מה זה אומר? עכשיו, יש לנו את המכשיר שלנו, הוא הנה הראוטר, אוקיי? והוא רוצה לקבל ממנו כתובת IP. מה שהראוטר צריך לעשות זה לשלוח ל-PC, אוקיי? הוא צריך לשלוח לו איזושהי הצעה. הרי אני ביקשתי כתובת IP, נכון? הראוטר יציע לי כתובת IP. אז הוא מציע לי כתובת IP שהיא פנויה לו ברשת. אוקיי? כל דבר. זה יכול להיות 192.168.1.10. מה שהוא בעצם מציע לי, זה מה שמגיע ל-PC. זמן סחירות, הכוונה פה, בעצם למדנו שכתובות IP יכולות להשתנות. אז כתובת IP ברשת, מן הסתם,
תשתנה בסוף, ולכן הראוטר כבר אומר לי מתי כתובת ה-IP שלי פחות או יותר צריכה להשתנות, מה הזמן שלה, כמה זמן אני מקבל אותה, ל3 חודשים, לשבוע, מה הזמן התעסקות שלי עם הכתובת הזו, שאני אדע, שאני אוכל להתעדכן. מסכת רשת. מסכת רשת זה המסכה של הרשת שלי, לדעת איפה, באיזה רשת אני נמצא, מה הולך פה. קיבלתי כתובת IP, 192, 198, 10.1. נכון, אנחנו יודעים, זה קלאס C. אולי גם עכשיו יכול לדעת שזה קלאס C. אבל בסוף, לא תמיד עוקבים אחרי זה. ברשתות מסוימות זה יכול להיות שזה מסכת רשת, אבל בכל זאת, אולי במקרה, המסכת רשת במקום של הקלאס C, אנחנו רוצים לשים אותה קלאס B. המחשב לא יודע את זה. צריך לעדכן אותו, צריך להגיד לו. אפשר ברירת מחדל, מספרים לו מה הכתובת של הראוטר, למי הוא הגיע, מי זה הראוטר. שידע, למי לפנות כשהוא רוצה לצאת החוצה. כן? השלב הבא הוא בקשה. request. סליחה, מה? בואו נראה. אוקיי, כן. השלב הבא זה request. עכשיו אחרי שקיבלנו הצעה, אוקיי? הציעו לנו כתובת מסוימת. המחשב שלי רוצה עכשיו לבקש רשמית את הכתובת הזאת. אוקיי? קיבלתי הצעה, אני רוצה אותה, אז אני מבקש מהראוטר. שומע, ההצעה שלך טובה, אני רוצה אותה. אוקיי? אז הוא שולח DHCP request לראוטר, אישור תנאי ההקצאה. שוב, יש לנו כאן את ה-PC שלנו. מחובר לראוטר, אוקיי? לא משנה איך, כבל, אינטרנט, מה שאנחנו רוצים, וי-פיי וזה. שלחנו Discover, אוקיי? אמרנו לראוטר, היי, שלום, אני פה. הראוטר החזיר לי תשובה, נתן לי הצעה, אמר לי, רוצה את הכתובת הזאתי? הסתכלתי על הכתובת, המחשב אומר, יאללה, מתאים לי. הוא שולח request, אומר לו, תיתן לי את הכתובת. אוקיי? השלב הבא, והאחרון, זה acknowledgement. שרת DHCP שולח הודעת DHCP ACK, אישור סופי של הקצאת הכתובת, המחשב מתחיל להשתמש בכתובת ה-IP החדשה. אז השלב הראשון היה בעצם שה-PC שולח לראוטר הודעה, אומר לו, היי, אני נמצא ברשת, אוקיי? זה ברודקאסט. השלב השני הוא בעצם אופר. ה-PC מקבל מהראוטר בעצם הצעה על כתובת IP מסוימת, זה יכול להיות כל דבר. השלב השלישי הוא שלב בו ה-PC בעצם מבקש את הבקשה באופן רשמי מהראוטר, אוקיי? בעצם הוא אומר לו, כן, אני רוצה את הכתובת, תיתן לי אותה. השלב האחרון זה שלב שבו בעצם הראוטר מאשר ל-PC להשתמש בכתובת, והראוטר וה-PC יכולים לנהל תקשורת עכשיו, אוקיי? אלו 4 השלבים, ולתהליך הזה נקרא דורה. Discover, Offer, Request, ולבסוף Acknowledge, שזה אישור. מעולה. אז בעצם ככה עובד תהליך DHCP, וזה מה שקורה לכל מכשיר שמתחבר לרשת. בנוסף, אני רוצה להוסיף איזשהו מידע קטן. כאשר מכשיר רוצה להתנתק מהרשת, בדומה לווי-פיי, כשאני רוצה להתחבר לרשת, יש תהליך של DHCP, עד כאן הבנו. כשאני רוצה להתנתק מהרשת, להגיד לראוטר להתראות, אני צריך לעדכן אותו שאני לא נמצא ברשת, ושהכתובת ה-IP הזאת היא עכשיו זמינה לו, כן? כי הרי תפסתי לו כתובת, אני משחרר אותה כי אני יוצא מהרשת. זה נקרא De-Authentication Request. De-Authentication Request זה בעצם שאני מתנתק מהרשת. אוקיי? אפשר לנצל את ההודעה הזאת גם לתקיפות בסייבר, באינטרנט, בווי-פיי, כדי לנתק מכשירים מהרשת שלהם וליצור מתקפות נוספות, כמו Evil Twin למשל, נלמד על זה אולי בהמשך. אבל בעיקרון, באמת, זה הדרך שבה מתנתקים, ככה אולי הראוטר יודע גם שפתאום הכתובת פנויה לו, והוא יודע שהוא יכול להציע אותה עכשיו, וכל מיני כאלה. אז כן, מעולה. נמשיך. יתרונות של DHCP, בעצם ניהול מרכזי, שוב, ניהול של כתובות IP, יש לי אפשרות לשנות את הסאבנט מאסק, או לשנות שהוא יקציא רק 200 כתובות IP, במקום להקציא את כל ה-500 שאני יכול להקציא, לצורך הדוגמה, חיסכון משאבים, זאת אומרת, שוב, אני לא צריך בן אדם שישב ויגדיר, זה חוסך זמן, חוסך הכל, ואמינות, הפרוטוקול הזה אמין, לא תהיה טעות של בן אדם, שבטעות הגדיר כתובת שכבר הייתה תפוסה, וזה יכול ליצור הרבה בעיות ברשת. אז בזכות פרוטוקול DHCP, בעצם התהליך שהתחבר לרשת של לקבל כתובת IP הרבה יותר פשוטה. לסיכום, DHCP הוא פרוטוקול חיוני לניהול רשתות מודרניות. תהליך דורה מבטיח הקצאה בטוחה ואמינה של כתובות, מספק פתרון אוטומטי לניהול כתובות IP, חוסך זמן ומשאבים למנהלי רשתות. אז שוב, כשאני רוצה לנהל רשת, כשאני רוצה ליצור רשת, כשאני רוצה לעשות משהו,
בעצם בזכות הפרוטוקול הזה אנחנו לא צריכים לשבת מחשב ולתת לו כתובת כשהוא מתחבר באופן סטטי. כמובן האפשרות קיימת, וזה מה שאנחנו עושים עם שרתים וגם עם הראוטר שלנו בדרך כלל, או שלא. ובאמת בזכות זה הכל מתנהל הרבה יותר מהיר ופשוט. וגם בן אדם רגיל שלא מבין איך האינטרנט עובד, איך מה זה סאבנט מאסק, מה זה כתובת IP בכלל, האם היא יכולה להשתנות, לא יכולה להשתנות, גם בן אדם כזה יכול להתחבר לרשת בזכות אותו פרוטוקול שבמחשב שלנו כבר מופעל באופן אוטומטי. זה הכל להיום, תודה רבה שצפיתם, נתראה בסרטון הבא.